איך ייתכן שמדינת ישראל, מדינה צעירה בת יום, בלי צבא, מצליחה להביס 5 צבאות של מדינות ערביות? האם קרקע נס? או שאולי מדובר במיתוס והמציאות קצת יותר מורכבת? בואו ננסה לענות ביחד על שאלה הכי קשה שיכולה להופיע בבחינת הבגרות בהיסטוריה, כיצד ניתן להסביר את הניצחון הישראלי כנגד כל הסיכויים. אנחנו רגילים לחשוב על מלחמת העצמאות כניצחון דוד הקטן את גוליית הגדול, אבל האמת שהמציאות היא קצת יותר מורכבת. כשאנחנו מסתכלים על שלב א' של מלחמת העצמאות, שהיה מלחמת אזרחים בין הערבים שחיו כאן תחת שלטון בריטי לבין היהודים שחיו כאן תחת שלטון בריטי, אנחנו רואים שלערבים היה 8,000 לוחמים בלבד. לעומת זאת, לכוחות היהודים שהתבססו על המחתרות, הגנה אצל ולחי, היה כ-50,000 לוחמים. יהיה נכון לומר שלערבים היה פוטנציאל גיוס יותר גדול, כי היו כאן 1.2 מיליון ערבים לעומת רק 600 אלף יהודים. אבל עדיין, היתרון המספרי מבחינת מספר הלוחמים הוא דווקא של הצד היהודי. הדבר הזה נכון גם לגבי שלב ב' של המלחמה, שהיה מלחמה בין מדינת ישראל שזה עתה הכריזה על עצמאות שלה, לבין 5 צבאות ערב שפלשו לשטח מדינת ישראל, תזכרו תמיד צלעים, סוריה, לבנון, ירדן, עיראק ומצרים. לחמש צבאות ערב היה 68,000 לוחמים. לעומת זאת, מדינת ישראל שרק קמה וחוקקה חוק גיוס חובה והקימה את צה"ל ונשענה על המחתרות, הצליחה להגיע ל-100,000 לוחמים. גם כאן היתרון המספרי מבחינת הלוחמים הוא של מדינת ישראל. וגם כאן חשוב להדגיש, למדינות ערב יש פוטנציאל של 30 מיליון איש מתוכם לגייס כוח לוחם. לעומת זאת, למדינת ישראל הצעירה היה פוטנציאל של רק 600,000 אנשים. זאת אומרת, שישית מאוכלוסיית המדינה נלחמה במלחמה. ועכשיו בוא נדבר על איכות הלוחמים ואיכות הנשק. אז האמת שבשלב א' ללוחמים היהודים היה יתרון באיכות שלהם. הסיבה היא שהם אומנו בידי הבריטים כדי להילחם נגד הערבים בזמן המרד הערבי הגדול, והרבה מאוד מהיהודים התנדבו לצבא הבריטי בזמן מלחמת העולם השנייה וצברו ניסיון קרבי שהם לקחו אותו איתם למלחמה הזו. לעומתם, הערבים הפלסטינים היו פלחים עיקרים פשוטים, בלי ניסיון קרבי ובלי נשק מתקדם, אלא נשק מולטר ומיושן. ליהודים היה נשק שהם צברו עוד בזמן המחתרות שפעלו נגד הבריטים. בשלב ב' זה קצת יותר מורכב. צבאות ערב לא שלחו את הלוחמים המובחרים והטובים ביותר שלהם. אלה נשארו במדינות ערב למנוע הפיכה או התקוממות נגד השלטון. לעומת זאת, היהודים השתמשו בכל הכוחות שלהם ובוודאי בכוחות המובחרים ביותר. ללוחמים מצבאות ערב לא היה ניסיון קרבי. לעומת זאת, ללוחמים היהודים היה ניסיון קרבי גם משלב א' של המלחמה, שהיה מלחמת אזרחים עם הפלסטינים כאן, וגם מהצבא הבריטי, כמו שהסברנו קודם. מבחינת איכות הנשק, בהתחלה היה למדינות ערב יתרון על מדינת ישראל הצעירה. אבל אחרי ההפוגה הראשונה בקרבות, מדינות המערב הכריזו אמברגו, זאת אומרת שלא מוכרים נשק, לא לערבים ולא ליהודים. אבל יהודים המשיכו לקבל נשק מצ'כוסלובקיה, שהיא לא חלק ממדינות המערב. ועדיין לא הסברתי את הגורם הכי חשוב. אם זה מעניין אתכם, תכתבו לנו בתגובות ונעשה לכם חלק ב'.